And only for 40 days they have this 40 hours. 40 hours. They have better the, transport the, before the 40 hours release. After the 40 hours, not good. Yes. Yes. It's cute. פוחי משלחת לחופשי את הצבים. רוץ, רוץ צב, רוץ. רוץ. לכו לשלום, שחו לשלום. אוי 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 אוי, לא לעזור לו. סו, סו, סו. הנה, הנה הוא, הנה הוא. לא, אתה הולך לכיוון הלא נכון. לך, לך, לך דרומה, לך דרומה, דרומה, יופי, מעולה. צב טוב. צב טוב.